Wonderful people, viewers and subscribers, you're welcome back again on this platform where we tell you undiluted truth. My people, especially the Biafran enthusiasts and agitators, I believe this video will excite you and bring some light of hope with the agitation of Biafrans, as Israeli parliament spoke about the agitation of the Biafran people in Nigeria. להיות מושג בינלאומי לרעב ולמצוקה. התמונות האלה מביאפרה היו אלה שזעזעו את המצפון של העולם בשנות ה-60, אך העולם המשיך לשתוק והמצור נמשך עד לכניעתם. מאז ועד היום המספרים הם בלתי נתפסים. הנתונים שבידינו מצביעים על כך שמאז סיום המלחמה ההיא ועד ימינו נרצחו כ2.5 מיליון בני אדם מבני הביאפרה. בסך הכל לאורך כל השנים אנחנו מדברים על אובדן של כ6 מיליון נפשות, 6 מיליון, מספר מצמרר, מזעזע ומזכיר לנו משהו, את מה שאנחנו עברנו כיהודים. המספר הזה מרעיד את הלב ואת אמות הסיפים. כיום המצב שם מחמיר. מצפון ניגריה פולשים מוסלמים קיצוניים המבקשים להשתלט על חבל ארץ זה בחסות שתיקה ואף עידוד של השלטון המרכזי. בני האיבו עומדים בפני ברירה אכזרית שהציב בפניהם בעבר שר משפטים הניגרי, להתאסלם, למות או לחיות בגלות נצחית. ואני שואל שאלה רטורית, למה אנחנו צריכים להתערב? המצפון היהודי מחייב אותנו. המצפון היהודי מחייב אותנו להתערב ולזעוק, ואני מסיים, אדוני היושב-ראש, תודה על המחווה מבחינת הזמנים. אני מסיים ואומר. למה אתה אומרת לו לא? תגידי לו 20 דקות. אני לא תראה איך הוא נכנס ללחץ. אתה רוצה 20 דקות? אני רוצה לומר ככה, חבר הכנסת מרגי, תודה רבה על העלאה של ההצעה החשובה הזו. אני חושבת שככה המקרה של חבל ביאפרה הוא באמת מקרה מאוד מאוד קשה. הכמות, אתה יודע, אנחנו מדברים על 15-17% מאוכלוסייה של ניגריה, אבל האוכלוסייה של ניגריה מדובר פה על 250 מיליון איש, אז באמת הערכות של 50 עד 70 מיליון איש, זה הערכות שנמצאות לחבל ארץ, אז זה כמויות מטורפות שבממדים שלנו קשה קצת להכניס לתוך פרופורציה. אני אתחיל בתשובה של ככה משרד החוץ, ואני אתייחס גם כן לנקודות שהעלית. חבריי חברי הכנסת, לאור הצעתכם לסדר בנוגע לסיוע לחבל ביאפרה שבניגריה, חשוב להבין את המורכבויות. ראשית, כסגנית שר החוץ, אני רוצה להביע אמפתיה עמוקה עם תושבי ביאפרה. הם חוו מלחמה מאוד קשה וזוועות בין השנים 1970 ל-1967. התייחסת למקרים הספציפיים של הרעב והילדים עם הבטן הנפוחה. ולצד זאת, גם היום, עם המאבק הקשה, המקרים הקשים שאנחנו רואים, אני רוצה להביע סולידריות ואכפתיות כלפי הגורל שלהם, כלפי ביטחונם ושלומם. לישראל יש מערכת יחסים דיפלומטית מלאה עם ממשלת ניגריה, ושגרירות תושבת בבירה אבוג'ה, ובכך אנחנו מכבדים את שלמותה הטריטוריאלית ואת ריבונותה של ניגריה, ופועלים אל מול הממשל המקומי הרשמי. יש לציין כי סוגיית ביאפרה היא כיום עניין פוליטי חברתי פנימי בתוך ניגריה. בנוסף, אנחנו מודעים לאתגרים הביטחוניים בניגריה, מתקפות טרור, חטיפות ואלימות. לצערנו זה קיים בכל אזור במדינה. אך חשוב לדייק, אלו אינם אירועים שמוגדרים כנגד קבוצה מסוימת בלבד או מוגבלים לחבל ביאפרה, זוהי התמודדות לאומית ניגרית מול גורמים מערערי יציבות הפוגעות באזרחים מכל חלקי המדינה ומכל הקבוצות. כמו כן יש לציין כי תנאי המחיה בביאפרה דומים לאלו שבמחוזות רבים אחרים בניגריה ובמדינות אפריקאיות נוספות, ולכן אין מקום להפריד אותם מהמעטפת הכוללת.
Shalom everyone. Shalom first of all our leader Mazi Nnamdi Kanu. I hope that you will be happy to see this video because we are doing it with our heart. Everything that we are doing is for Biafra and for you with deep emotion to you for our whole heart. Me and my coordinator here, Mazi Victor Uchenna. Today we made history in Israel. After 56 years, the Knesset, which is the Israeli parliament, spoke about Biafra. Spoke about the humanitarian situation in Biafra, spoke about the situation, spoke about their killings, the massacres, and how there is urgent need, how much there is an urgent need for Israel to step forward because of values of life that we share, we cherish and share so much, to step forward and defend all Biafrans. So from this Nigerian modern machine. Exactly, yeah. I don't know what that means to you, but I can tell you that it is a good starting point. The world can talk, the world can speak up, but the bulk of the game is in our hands. Who are representing you in Nigeria? Who are those representing the so-called Biafrans? We Biafrans, who are the ones representing us in this country called Nigerians. Do they believe what we believe? The answer is no. 99% of Nigerian politicians from Igbo or Biafran extractions are anti-Biafran ideology. I'm telling you honestly. They are those who are, I would say, slaves to the oppressors of Biafrans in Nigeria in their agitation for self-determination. It is our own political leaders. None of them can even mention Biafra at the National Assembly. And it is because of the mindset of those who are agitating for Biafra. If only we understand the process in this 21st century to secure the freedom of a people in a country like Nigeria, in a British colonial contraption, I can tell you our freedom will come sooner than we expect or think. I've already laid down my opinion and it is not cast on stone. We'll continue to do whatever we can to tell our people the undiluted bitter truth that will set us free from British colonial contraption called Nigeria. Whatever you can make of the message, that is your business. I am only an advocate and I will speak the truth to my people and hope that this truth will penetrate and free us from self-inflicted ignorance and backwardness in our agitation for our freedom. Bye-bye for now.